אבירם. וכיוון שזה אחד מימיי האחרונים בבית ספר, אני אנציח גם את חדר האוכל. תראה את המורות האוכלות, תראה איזה... מה אתה מצלם אותי? תראה את איך החזירות אוכלות. C'est pour le... Non, non, allez. Là. Voilà. Allez, non, allez. ציון. Merci, בטח. Billig ab. וואלה, חתם סלם אחרי שהפסד פרטה ביד. תאמין לי, אני... גם אתכם צריך להנציח. ברגע זה אנחנו מנציחים אתכם. אותו צילמתי עם כיתה א'. אבא תחייך, זה הפעם... את הצילום הזה אתה תראה עוד כמה שנים. ואותך. כל הכבוד, אתה דוגמה לתלמיד שאומר... הנה כיתה י' הפריירים שתמיד עומדים בתור. חבורת מטומטמים. חוץ מרותם. מה אתם עושים פה?